שבוע טוב. לפנות בוקר בסמוך לשעה 5 הסתיים בשלום מבצע החילוץ המורכב של אנשי שגרירות ישראל בקהיר. מתוך חדר המצב של משרד החוץ עבדתי יחד עם שר החוץ, שר הביטחון, ראש השב"כ, ראש המוסד, הרמטכ"ל ואנשיהם. לנגד עינינו עמדה משימה אחת: להבטיח את שלומם של שליחי ישראל במצרים. פעלנו יחד באחריות כדי שהאירוע הזה יסתיים על הצד הטוב ביותר. מיד בתחילת האירועים הנחיתי להחזיר ארצה את כל אנשי הסגל והמשפחות שהיו בקהיר, להעלות אותם על מטוס, להחזיר אותם למדינת ישראל. במקביל פעלנו מול מצרים, מול הממשל האמריקני, כדי להבטיח שאנשינו בתוך השגרירות יחולצו ללא פגע. אני מבקש להודות מכאן לנשיא ארצות הברית ברק אובמה. אני ביקשתי ממנו לסייע, זה היה רגע מכריע, אפילו הייתי אומר גורלי. הוא אמר, אני אעשה כל מה שאני יכול. הוא עשה זאת. הוא הפעיל את כל האמצעים וההשפעה שהם בוודאי כבדי משקל של ארצות הברית של אמריקה, ואני חושב שאנחנו חייבים לו תודה מיוחדת. הדבר מעיד על הברית האמיצה בין ישראל לארצות הברית. הברית הזאת חיונית בייחוד בימים אלה, של סופות וטלטלות עזות שפוקדות את המזרח התיכון. אני מבקש לציין את ההתערבות של הקומנדו המצרי, וההתערבות הזאת ללא ספק מנעה אסון. אנחנו קיימנו כל הלילה יותר נכון, קשר עם הממשלה במצרים. אני חושב שלכל הצדדים היה ברור שההגנה על שגרירות ישראל, הייתי אומר ההגנה על שגרירות בכלל, וההגנה על שגרירות ישראל בפרט, היא חלק בלתי נפרד מתפקידה של מדינה ריבונית. ולכן אני מעריך את אמירתו של שר ההסברה המצרי, שגינה את ההתקפה על שגרירות ישראל. אגב, הצטרפו אליו גם מנהיגים אחרים בעולם כמובן, וגם בעולם הערבי. אני חושב שיש חשיבות לכך. ישראל תמשיך לדבוק בהסכם השלום עם מצרים. אנחנו פועלים יחד עם הממשלה המצרית כדי להחזיר במהרה את שגרירנו לקהיר. אני מבקש לוודא שסידורי הביטחון הדרושים לו ולאנשי הסגל שלנו יהיו אכן איתנים, שאכן יתנו את הביטחון הדרוש להם. במקביל ימשיך הציר המדיני שלנו במצרים לייצג את מדינת ישראל בקהיר. בלילה הארוך הזה היינו צריכים לקבל הרבה החלטות קשות. ואני רוצה לשתף אתכם בשיחה אחת. על קו הטלפון היה יונתן, קצין הביטחון של השגרירות. הוא ואנשיו היו נצורים, 6 במספר, נצורים בתוך השגרירות. הפורעים חדרו לבניין, חדרו למבנה, חדרו למשרד. דלת אחת הפרידה בינם לבין יונתן וחבריו. יונתן נשמע לי קר רוח, שקול, ולצד זה הוא הבין היטב את המצב שהוא וחבריו שרויים בו. במהלך חילופי הדברים בין חדר המצב ויונתן, הוא אמר לאיש הביטחון של משרד החוץ, היינו כולנו על הקו, הוא אמר את הדבר הבא. הוא אמר, אם יקרה לי משהו, אני מבקש שתודיעו את הדבר להורים שלי בשיחה פנים אל פנים ולא בטלפון. ועליתי על הקו ואמרתי לו, יונתן, תחזיק מעמד, אני מבטיח לך שמדינת ישראל תעשה כל מה שביכולתה, ולהפעיל את כל הכוחות האפשריים בעולם, כדי שאתה וחבריך תצאו בשלום ותחזרו הביתה.
טוב, ברוך השם, הבוקר הם נחתו בישראל. לפני כמה שעות שוחחתי עם יונתן ועם אמא שלו. חייב להגיד לכם שהם נשמעו לי מצוין. אני מבקש לומר דבר נוסף בערב הזה לכם, אזרחי ישראל. המזרח התיכון עובר עכשיו רעידת אדמה בקנה מידה היסטורי. אולי אפשר להשוות זאת למה שקרה כאן לפני כמעט כ100 שנה, בסוף מלחמת העולם הראשונה וכינון הסדר החדש. מול הטלטלות ההיסטוריות הללו, אנחנו צריכים לפעול בקור רוח, בשיקול דעת, באחריות. אנחנו צריכים להבין שהדברים שמתרחשים כאן מתרחשים בגלל זרמים תת-קרקעיים אדירים. קיימת נטייה אצלנו לחשוב שהכל מתבצע בגללנו, בזכותנו, באשמתנו. יש פה כוחות הרבה יותר חזקים. אבל יותר מכל בזמנים האלה, אנחנו צריכים לשמור על הביטחון. זהו עוגן הקיום שלנו כאן, ובמיוחד בזמן הפכפך. ואנחנו צריכים לקדם את האינטרסים הלאומיים שלנו באזור, בזמן הנתון. אנחנו נמשיך לשמור על השלום עם מצרים. זהו אינטרס של שתי המדינות. אנחנו ננסה למנוע הידרדרות נוספת ביחסינו עם טורקיה. אנחנו לא בחרנו במסלול הזה, במידה שהדבר תלוי בי או בנו. אנחנו נפעל להוריד את הלהבות, ואם הדבר ניתן, גם לשקם את היחסים. ואנחנו נמשיך לחתור לשלום עם הפלסטינאים. לצורך כך יש לחזור מהר ככל האפשר לנתיב של משא ומתן לשלום, משא ומתן ישיר, כי רק באמצעותו ניתן לקדם את השלום, ורק באמצעותו ניתן להשיג את השלום. ואני רוצה לומר ביחס למשא ומתן הזה, אני מאמין שהיום רבים בארץ ובעולם, כשהם רואים את המצב שמתרחש כאן באזור, אני מאמין שרבים מבינים היום הרבה יותר טוב את העמידה המוצדקת שלנו להגן על צורכי הביטחון של ישראל בכל הסדר עתידי. אני מבקש להודות שוב לשר החוץ, לשר הביטחון, לאנשי זרועות הביטחון של מדינת ישראל, ומעל הכל לבחורים האמיצים שלנו, שהיו נצורים שעות ארוכות בשגרירות. פעלנו יחד כצוות מלוכד, פעלנו יחד כדי למנוע אסון למדינת ישראל, והצלחנו להשיב את אנשינו הביתה בשלום. שבוע טוב לכל עם ישראל.